ערב טוב וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט שבו שפה זה לא סתם כלי, זו אומנות לחימה. רוחמה חטף פתח איתנו, ואוי למי שיאמר כאילו. הלו, זה רדיו? כן, ודאי. אני רק רציתי לשאול איך קוראים בעברית לצ'ופצ'יק של הקומקום. מה? לצ'ופצ'יק של הקומקום זה שמשפיך את התה. קודם כל, קומקום במלרע, ולא קומקום במלעיל, כמו טומטום במלרעה, ולא טומטום במלעיל. הלו, זה רדיו. ודאי. לצ'ופצ'יק של הקומקום. צ'ופצ'יקו של הקומקום נקרא בעברית שחה זרבובית. זהר מה? זרבובית. זין בפתח. מה, זה רדיו, הלו. זין בפתח, ריש בשוונח, בית דגושה אחרי בגד כפת. הלו, לצ'ופצ'יק של הקומקום. זרבובית. ובהטיה, זרבוביתי, זרבוביתך, זרבוביתו, זרבוביתה, וכן הלאה. שטופ תבוי דום סגרל. מי יתן וביתך ישרף.